בשנת מות המלך עוזיהו, באראה את אדוני, יושב על כיסא רם ונישא ושולב, מלאים את ההיכל, שרפים עומדים ממעל, לא שש כנפיים, שש כנפיים לאחד בשתיים, יחשף פניים. ובשתיים יחסר ארלב, ובשתיים יעופף. וקרא זה אל זה, ואמר קדוש, קדוש, קדוש אדוני שבאות, כל לארץ, כבודו. וינועו אמות הסיפים מכל הקורא, והבית ימלא עשן, ואומר, אוי לכי נדמתי, כי אשתם אספתיים, אנוכי, ובתוך עמתם אספתיים, אנוכי יושב, כי את המלך אדוני שבעות ראו עיניי ויעוף אליי אחד מן הסרפים ובידו רספה חיים לקח מעל המזבח ויגע על פי ויאמר הנה נרע זה על שפתיך ושר עווניך וחטאתך וכופר, ואשמע את כל אדוני, אומר את מי אשלח ומי ילך לנו, ואומר, הנני שלחני, ויאמר, לך ואמרת לעם הזה, שמעו שמוע, ואל תבינו עורעור האום, ואל תדעו השמן לב העם הזה, ואוזניו אכבד ועיניו אשע, פן יראה ועיניו, ובאוזניו ישמע, ולבבו יבין, ושב, ורב פלום, ואומר, עד מתי אדוני, ויאמר, עד אשר. אם שעו ערים מן יושב, ובתים מעין אדם, והאדמה תשעה שממה, וריחק אדוני את האדם, ורבה עזובה בקרב הארץ, ועוד בה עשיר ים, ושבה והייתה לבער, קהלה וחלון, אשר בשלכת מסבת בם. Zerakodesh, Masavta